All right, breakfast time. עיתון בוקר בדרום אפריקה. נשים משתפות את מתנת חייהן. על מה מדובר פה, אין לי מושג. ככה זה פה, זה הלוד שלנו. כן. באמת יפה, וזה השולחן שערוך לכל הרואי חשבון שעובדים פה באזור במהלך השבוע. הלק, יפה מאוד. אוקיי, וזה הבקבוקים של הקולה וכל זה, והנה פה יש לנו את האורחים, אנחנו יכולים לדעת מי האורחים של המלון. גוד מורנינג! How are you? Fine, and you? I just want to tell you one thing. I cannot do it. Wait, I'm recording.